בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים ביום העצמאות לפגוש ולשמוע את הרב יהודה בן ישי, רב קהילת אמונה שלמה, שיהיה לנו חג שמח ולימוד מבורך. שלום לכולם, ברוכים. אנחנו בעזרת השם היום נשתדל ללמוד דברים לכבוד יום גאולתנו, יום עצמאותנו, שאנחנו זוכים לחיות במדינה עצמאית, מדינה שבה עם ישראל הולך, מתפתח, מצליח, ומגיע להצלחה שאף אחד לא יכול לחלום עליה. הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם, הם ימים שמאוד מאוד קשורים לרבי עקיבא ותלמידיו. ולכן אני רוצה היום לדבר על שיטתו של רבי עקיבא בגאולת ישראל, ולהסביר איך הדברים האלה קשורים ממש לימים האלה בהם אנחנו נמצאים עכשיו. רבי עקיבא הייתה לו שיטה מאוד מיוחדת, שהייתה שונה מחלק מחכמי דורו. הוא הצליח, רצה והצליח, להקים בה ישיבה שבתוכה יהיו תלמידים רבים, הגיע ל-24,000 תלמידים, 12,000 זוגות, חברותות, שבאותה ישיבה יחברו ביחד גדלות בתורה וגדלות בגבורה. כלומר, שבישיבה הזאת יגדלו החכמים הגדולים ביותר שיכולים להיות בעם ישראל, ורבי עקיבא הוא היה גדול הדור, ויחד עם זה יהיו מאוד מאוד מחוברים לעצמאות ישראל ולמלחמה על עצמאותם של ישראל. ולכן רבי עקיבא כראש חכמי דורו החליט לתמוך במלחמה בבר כוכבא, במלחמה של בר כוכבא, החליט לתמוך בבר כוכבא במלחמה שלו נגד הרומאים, והוא גם גייס את התלמידים לצורך העניין הזה. גייס את התלמידים שלו לצורך המלחמה. יש שתי דעות מה קרה בסופו של דבר לתלמידי רבי עקיבא. האם הם מתו ממגפה, או האם הם מתו במלחמה נגד הרומאים. אם כן, הוא חידש שיטה. השיטה הייתה, אנחנו גיבורים בתורה, אנחנו גיבורים לטובת עצמאות האומה. הרומאים נלחמו נגדנו בשתי הזירות. הם ביקשו לשלול מאיתנו את העצמאות הפיזית, ולשלול מאיתנו את העצמאות הרוחנית. לכן, גזרו גזרות בלי סוף נגד ישראל במישור הרוחני, כגון האיסור ללמד תורה ברבים, על זה רבי עקיבא מסר את נפשו, וכמובן במלחמה פיזית נגדנו, ברצון שלהם לכבוש את הארץ ולהכניס את ארץ ישראל ואת עם ישראל תחת שלטונם. עשו את זה באכזריות נוראה,
גייסו את מיטב הכוחות לצורך העניין הזה, ורבי עקיבא בעצם החליט שעלינו לנהל את המלחמה נגד הרומאים בשני המישורים, גם במישור הרוחני וגם במישור הפיזי, הלאומי. וכמובן זה בא לידי ביטוי בתמיכתו בקורבה ובכל הפעולות שהוא נקט נגד הרומאים. הוא היה בזה מאוד ייחודי, ורבי עקיבא רצה בזה בעצם לתקן את החולשות של בית שני. בבית שני התפתחה מציאות, תפיסת עולם, של הפרדה בין גוף ונשמה. היו כאלה שבאופן קיצוני פרשו מחיי הגוף, מחיי העם, הלכו, התבודדו, חיו כאנשים מנותקים מחיי העולם הזה, ולכן הלכו לכל מיני מקומות נידחים במדבר, והיו כאלה שהפוך, והם רצו לחיות חיים מעשיים, חומריים, ללא זיקה אל התורה, מתוך השפעת התרבויות, גם התרבות היוונית וגם התרבות הרומאית, התרבויות הזרות. ורבי עקיבא רצה לאחות את הקרעים. רבי עקיבא רצה לחבר חזרה גוף ונשמה. באופן כללי, באופן לאומי. ולכן, בבת אחת, דרש מהתלמידים שלו להיות גדולים בתורה, ולהיות גדולים בגבורה של מלחמה, כדי להחזיר לעם ישראל את העצמאות הכפולה, גם העצמאות הלאומית וגם עצמאות הרוחנית. כידוע, רבי עקיבא שילם בחייו על הדבר הזה, אחד מ10 הרוגי מלכות, ואנחנו רוצים היום להבין לעומק מה בעצם המסר של רבי עקיבא. כי המסר הזה הוא בעצם היה מסר לא רק לדור שלו, אלא לכל הדורות הבאים, ובעיקר לדורות שלנו, שהם דורות של גאולה. מה היה המסר של רבי עקיבא? לצורך העניין הזה, אנחנו נזכיר כאן משנה. משנה מהפרק השלישי במסכת אבות, אנחנו בדיוק עכשיו, בין פסח לשבועות, מדי שבת בשבתו, קוראים פרק אחד מפרקי אבות, בשבת הקרובה אנחנו קוראים את הפרק השלישי. בפרק השלישי יש משנה בשמו של רבי עקיבא. המשנה הזאת, בפרק שלישי, משנה י' ד', אומרת כך, הוא היה אומר, זה רבי עקיבא, חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם, שנאמר בצלם אלוהים עשה את האדם. במשנה הזאת רבי עקיבא הולך לגלות לנו שלושה תחומים שעליהם צריך להגיד חביב. חביב הכוונה יפה, טוב, הוא מלמד אותנו להכיר ערכים בעולם שלנו. מה הם הערכים? ערך ראשון, אדם. איזה אדם? כל אדם. חביב אדם שנברא בצלם. בכל אדם בעולם,
יש הופעה אלוקית שנקראת צלם אלוקים. אומר רבי עקיבא, כמובן, הרבה יותר טוב כשהאדם מודע לזה, ולכן כתוב, חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם. לא רק שהאדם, כל אדם בעולם נברא בצלם אלוקים, אלא שיש לו אפשרות לדעת את זה, להכיר בזה, ולפעול על פי זה. לא מספיק הצד היסודי הזה, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם, אלא האדם צריך להכיר, לדעת, להרגיש, ולהיות מחויב לצלם אלוקים שבו. אבל הגדרה הראשונה, חביב אדם. איזה אדם? כל אדם. כל אדם השייך למין האדם, לאנושות, יש דבר אחד שמאפיין אותו, שהוא נברא בצלם אלוקים. זה נותן לו ערך שונה מכל יתר הנבראים. הערך, העובדה הזאת, שאדם קיבל בזמן בריאתו צלם אלוקים, שייכות לדבר אלוקי עליון שנקרא צלם אלוקים. מהו הדבר השני? חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום, שנאמר בנים אתם לשם אלוקיכם. הערך השני נקרא ישראל. רבי עקיבא במשנה הזאת פתח באדם, כל אדם, האנושות בכללה. עכשיו הוא עובר לערך השני שמתגלה בעולם. מהו הערך השני שמתגלה בעולם? הערך השני שמתגלה בעולם הוא ישראל. ישראל עם קשר מיוחד, עם קומה נוספת לצלם אלוקים, כמו שאומר האור החיים הקדוש על הפסוק בבריאת האדם, שיש צלם אלוקים בכל אדם, ויש דרגה, מדרגה נוספת שמתגלה בעולם, הנקראת ישראל, שהם נקראים בנים למקום. בנים זה ייחוס מיוחד. כמובן, אדם יש לו הרבה קרובים ומכרים, אבל האנשים הכי קשורים אליו הם בניו, כי הם מבשרו, כי הם ממנו. ולכן אומר לנו רבי עקיבא, יש להכיר ערך נוסף. אחרי שהכרת את הערך הראשון שנקרא כל אדם, שנברא בצלם, יש ערך שני שנקרא ישראל, חביבין ישראל שנקראו בנים למקום. הערך השלישי. מהו הערך השלישי? הערך השלישי מופיע גם במשנה הזאת של רבי עקיבא. הערך השלישי, חביבין ישראל שניתן להם כלי חמדה. מהו הכלי חמדה? כלי חמדה זה הפסוק, כי לכך טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. הערך השלישי זה תורה. הערך הראשון היה האדם, כל אדם שנברא בצלם. הערך השני, ישראל, שנקראים באים בנים למקום. מהו הערך השלישי שיש להכיר ולדעת? הוא נקרא, הערך השלישי הזה, כלי חמדה, והיא תורה. אדם, ישראל, תורה. אומר רבי עקיבא, יש להכיר בשלושת הערכים. יש פה התגלות אלוקית בערך, בשלושת הערכים האלה. הערך שנקרא בכלל בריאת האדם, לעומת כל דרגות האחרות של הבריאה, הערך
הזה שנקרא אדם, הוא למעלה מכולם. יש דרגה נוספת, יש ערך נוסף שמופיע בעולם, שהם מכירים את השם, מחוברים אל השם, יכולים להעיד על השם בצורה מיוחדת מאוד. קיבלו תפקיד וייעוד להעיד על נוכחותו של השם בעולם, וזה נקרא ישראל. והערך השלישי זה התורה. למה? כי תורה היא חוכמת השם. חוכמת השם היא שונה מיתר החוכמות. החוכמות האחרות זה חוכמות שנמסרו לכל העולם. כל אדם בעולם יכול להשיג הכרת העולם דרך החוכמות שהתפתחו בעולם. אבל עם ישראל הוא מיוחד בחוכמה אחת, והיא חוכמת התורה. אומר לנו רבי עקיבא, תכיר. מה בעצם רבי עקיבא רצה? רבי עקיבא רצה שתופיע בעולם מציאות שבה יכירו בכל הערכים האלה ויצליחו לחבר את שלושת הערכים האלה להבנה אחת כוללת, כוללת, שהיא כוללת את שלושת הערכים. הבנת הערך הכללי של האדם, הבנת הערך המיוחד של ישראל, והבנת החוכמה, ערך החוכמה המיוחדת הזאת, שנקראת תורה. ורבי עקיבא, עמל קשות על זה. ואנחנו רוצים להסביר מהי הייתה התקופה. התקופה שבה רבי עקיבא היה חי, היא תקופה של אחרי חורבן בית המקדש השני. בזמן בית המקדש השני, הערכים האלה שהזכרתי קודם, הערכים האלה התפרקו זה מזה. הערכים האלה נפרדו אחד מן השני. היו אנשים שהחליטו להתבולל, להידבק בתרבות של האחרים, בתרבות הזרים. למה? כי אמרו, לא צריך יותר להיות ייחודיים בסגולה הישראלית. הצדוקים טענו שאין ערך מיוחד לסגולת ישראל. יש להתחבר לכל העולם, לכל אדם. אין שום דבר ייחודי לסגולה הישראלית. הם פעלו בכיוון הזה, ורצו לבטל ונלחמו נגד התורה שעסקה בלברר את סגולת ישראל. ככה הייתה תפיסת עולמם, הצדוקים. כמובן, הם סיכנו מאוד, הם סיכנו מאוד את עם ישראל, במצד הזהות המיוחדת שלו, וככה היו אנשים כאלה שהבינו. לכן היו מתייוונים, לכן היו כאלה שהחליטו להיות דומים לרומאים. בזמן רבי עקיבא היה אחד שפגש את רבי עקיבא, קראו לו פפוס בן יהודה. פפוס זה כבר לא שם יהודי, ואבא שלו היה יהודי, קראו לו יהודה. ואנחנו מכירים את התופעה הזאת מתקופת בית שני, אחרי תקופת החשמונאים, הייתה תקופת המתייוונים בזמן החשמונאים, אחרי תקופת החשמונאים הגיע התור של הצדוקים,
החליטו שאנחנו פתוחים לכל העולם. אין לנו מה להילחם על זהות מיוחדת. רבי עקיבא נלחם נגד התפיסה הזאת, ולכן הוא פיתח מאוד את ההכרה בסגולת ישראל. היו כאלה שהיו אנשים שמאוד קנאים לסגולה הזאת, אבל קנאות שהיא לא הייתה קנאות בונה, אלא קנאות הורסת. קנאות של אי התחשבות בשום ערך נוסף. הקנאות הזאת היא הביאה, אומרים לנו חכמים, בסופו של דבר, לחורבן בית המקדש השני. כידוע, בזמן שהרומאים היו צרים על ירושלים, היו קנאים בתוך ירושלים שנאבקו זה בזה, נלחמו זה בזה, וכל אחד טען שהוא השיטה הנכונה להוביל את האומה בקנאות בלתי מרוסנת, עד כדי שפיכות דמים, רצח של מי שלא חושב כמוהו. זו קנאות מסוכנת מאוד. רבי עקיבא בוודאי לא הסכים עם השיטה הזאת, וההוכחה, אמר רבי עקיבא, כלל גדול בתורה, ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, אין מקום לקנאות שאינה סובלת את השני, גם אם הוא אינו חושב כמוך, גם אם הוא אינו מסכים איתך. הקנאות הזאת היא עשה לנו את בית המקדש, וחכמים קראו למציאות הזאת בשם כולל. איך הם קראו למציאות הזאת? קראו למציאות הזאת בשם שנאת חינם. זאת אומרת, שנאה, כי הוא שונה ממני ולא מסכים איתי, ולכן אין לו זכות לחיות. מסוכן ביותר. רבי עקיבא ראה את הפגם הזה, כמו שהוא ראה את הפגם הראשון, שהיה רצון וניסיון למחוק את גאולת ישראל, הוא ראה גם את האסון שקרה בקנאות הזאת. בקנאות שלא עשתה שום הבחנה בין המלחמה כלפי האויב המשותף מבחוץ, לבין המלחמה נגד אנשים שלא מסכימים איתך ולא חושבים כמוך, ואתה מוכן לשלוף סכין ולתקוע את הסכין בליבם. רבי עקיבא ראה את זה. רבי עקיבא גם ראה שצריך להיזהר מאוד, להילחם על ערך התורה, שהתורה תהיה הערך המוחלט של התרבות הישראלית, ואם חלילה וחס יפסיקו למסור את התורה, כי הרומאים הבינו שהתורה הזאת היא בשבילנו עץ חיים, אז בסוף עם ישראל ימצא את עצמו בלי מעיין החוכמה, מעיין החיים הזה, ואנחנו נלך לאיבוד. לכן, כשפפוס בן יהודה ניסה לשכנע אותו, לא למד אותו ברבים, אז הוא אמר, אמשול לך משל, למה הדבר דומה? למי שרוצים להציל דגים, על ידי שהם מוציאים אותם מן המים. מי שנראה שהוא פועל לטובתם של הדגים, בזה שהוא יוציא אותם מן המים, ההפך, הוא הולך להרוג אותם, כי כידוע, הדגים אינם יכולים לחיות כי הם בתוך המים, ואנחנו איננו יכולים לחיות כי הם בתוך התורה שנמשלה למים. ולכן הוא מסר את נפשו על זה. רבי עקיבא הקים ישיבה. בישיבה הזאת
הוא ביקש שיכירו בשלושת הערכים האלה. והוא חינך את, את התלמידים שלו לשלושת הערכים האלה. חביב אדם שנברא בצלם, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, וחביב הכלי הזה, המיוחד הזה, חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה, כי חמדה הכמובן הכוונה לתורה, כי לכך טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. אנחנו לא פועלים לטובת עצמנו, אנחנו פועלים לטובת כל האנושות, אבל בשביל זה אנחנו חייבים לגלות את סגולתנו כישראל, ועלינו לעשות את זה מתוך תורה. ככה הוא לימד את התלמידים שלו. זאת הייתה השיטה שרבי עקיבא יסד בישיבתו. וכשבאמת הרומאים החליטו להשתלט על העולם ולדכא כל מי שלא יהיה שייך לתרבותם, כידוע. הרומאים הייתה להם מכונת מלחמה נוראה, אדירה, קשה מאוד, ששלטה בזרוע נטויה על כל עם שהם כבשו אותו, ואוי ובוי אם הוא לא היה כפוף להם, ולא היה משלם להם מיסים, ולא כפוף לתרבותם, והרגו בלי למצמץ עשרות אלפים, מאות אלפים, מיליונים של אנשים, תרבות של עשיו על חרבך תחיה. ולכן רבי עקיבא בישיבה שלו לימד, היו לא תהיה, לא יהיה דבר כזה. שהרומאים יבטלו מאיתנו לא את הערך המיוחד שלנו כישראל, ולא כמובן ימנעו מאיתנו תורה שהיא לנו חיים. והוא לימד את התלמידים שלו, והתלמידים שלו בוודאי ובוודאי באו להצטרף לישיבה של רבי עקיבא, כי הם ידעו שזאת השיטה המיוחדת שלו, וידעו שלומדים תורה ומתאמנים למלחמה, וידעו שמצטרפים לקרבות של בר כוכבא נגד הרומאים. כל זה ידעו. אם אתה רצית להיות בישיבה של רבי עקיבא, אתה ידעת שמדובר בשיטה הכוללת הזאת, בשיטה שמוצגת כאן באותה משנה, בפרקי אבות, של חביב אדם, חביבים ישראל, חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה. אבל זה לא כל כך פשוט. אחרי המשבר הנורא של תקופת בית המקדש השני, שלאט לאט הערכים האלה התפלגו אחד מן השני, התרחקו זה מזה, שיהודים חשבו שכדי להיות אנושיים הם צריכים לשכוח את זהותם, שהיו כאלה קנאים שלא היססו לפגוע באחיהם יותר מאשר באויב, תקופה שבה קמו גם נגד התורה, כל מיני כתות וכל מיני תפיסות עולם, לאסוף בתוך ישיבה אחת תלמידים שיצליחו לאחד את כל הערכים האלה ולהפוך אותם לערך כולל, זה לא היה פשוט. איך חכמים ביטו הקושי שנתגלה באותה ישיבה? הקושי לאחוז בקושי
כל הערכים ביחד. הם ביטאו את זה בצורה מאוד פשוטה. אמרו, לא נהגו כבוד זה בזה. מה הכוונה לא נהגו כבוד? יכול להיות שאנשים יושבים, לומדים תורה, ולא נוהגים כבוד זה בזה? איך יכול להיות? מה, רבי עקיבא לא לימד את תלמידיו מידות טובות? ועוד איך? ברור שכן. לא נהגו כבוד זה בזה, הכוונה, לא כל התלמידים השתוו בהבנת הערכים האלה שהזכרתי קודם, ולא הצליחו לכבד את הערך שהוא ראה כפחות חשוב, וחברו ראה אותו כיותר חשוב. לאסוף את כולם בכפיפה אחת. המהר"ל אומר שהגמטריה של כבוד היא המילה לב. 32. מה זה בא לומר? כשלא שמים לב, אז לא מכבדים. עצם חסר בתשומת לב. לשים לב, להבין מה השני אומר, להקשיב, להבין את הערך שהוא מנסה לגלות, שהוא חושב שצריך לתת לו מקום נכבד בהוויה הכללית, הישראלית. אם אתה לא נותן את הלב שלך גם על הערכים שצריכים להופיע חוץ מהערך שאתה דבק בו, קוראים לזה שאתה לא מכבד. לכבד, כבוד זה לתת משקל. כבוד זה מלשון כמו כבד. מה כבד? זה לתת משקל. אנחנו צריכים להיות בני אדם שצריכים לתת משקל לכל ערך, לכל דבר, לכל עניין. אנחנו לא יכולים לקחת ערך אחד ולומר הוא הערך המוחלט, ואין שום מקום לערך אחר, לערכים אחרים. זה נקרא שאתה לא, אין לך לב. שיהיה לך לב, הכוונה שיהיה לך לב, הכוונה בזה, שאתה תיתן משקל לערכים אחרים. אז אומרים לנו חכמים במסכת יבמות, שתלמידי רבי עקיבא לא נהגו כבוד זה בזה. הכוונה, לא החשיבו ערכים נוספים. היו זוגות, הם היו חברותות שם. 12,000 זוגות תלמידים היו לו לרבי עקיבא, כתוב בגמרא. כמובן, כל אחד ואחד בוודאי ידע שיש עוד ערכים, אבל הוא לא כיבד את הערכים האחרים, כאן נדרש, כאן מתבקש, הוא לא כיבד אותם. אני רוצה להביא לכם פסקה חשובה מאוד שכתב הרב קוק בספרו אורות, בחלק שנקרא אורות התחייה, אורות התחייה סעיף י"ח. הפסקה הזאת היא פסקה מאוד בסיסית ומאוד מאוד מתייחסת לימינו אנו. שלושה כוחות מתאבקים, מתאבקים אגב נאבקים, כעת במחננו. כעת זה אומר עכשיו, בדורות האלה, אומר הרב קוק, יש שלושה כוחות שהם במאבק אחד בשני. המלחמה ביניהם ניכרת היא ביותר בארץ ישראל.
למה רואים, מרגישים יותר את המלחמה הזאת בארץ ישראל? כי בארץ ישראל יש אפשרות לפיתוח כל אחד מן הכוחות האלה. כשהיינו בגלות והיינו תחת שלטון הזרים, שלטון עמים אחרים, לא הייתה יכולה להיות, לא היה יכול להיות פיתוח של כל כוח וכוח כזה. היה שם דיכוי, דיכוי של החיים שלנו. בארץ ישראל אין דיכוי. אז כל אחד יכול לבטא את הכוח שהוא מאמין בו עד הסוף. אבל פעולתם היא פעולה נמשכת מחיי האומה בכלל. עכשיו, מה עם שלושת הכוחות שהרב אומר שמופיעים עכשיו במחננו, הכוונה בעם שלנו, במיוחד עכשיו, בזמן הזה, ובמיוחד במקום הזה שנקרא ארץ ישראל. אז הרב קוק אומר ששלושת הכוחות הם הכוחות האלה, הקודש, האומה והאנושיות. הקודש, האומה והאנושיות. והוא מגדיר ככה, הכוח שנקרא הקודש, הוא אומר מה שמכונה בימינו האורתודוקסיה. כלומר, אנשים שדבקים בתורה ובמצוות, ובקיום התורה ומצוותיה, ואין להם חשבון אחר. הכוח השני, האומה. האומה, אומר הרב, זה הלאומיות. זה מי שדבק בערך הזה שנקרא עם ישראל, בכלל שנקרא עם, שהוא למד הרבה פעמים את זה אצל עמים אחרים, שכמו שאצל עמים אחרים יש עמידה על הכרת הערך העצמי, וכל עם יילחם על קיומו ועל ארצו, יש בתוכנו כוח כזה שנקרא הכוח הלאומי. ויש כוח שלישי. מהו הכוח השלישי? הכוח השלישי הוא הכוח, אומר הרב קוק, שהוא האנושיות, והוא אומר, הוא מגדיר אותו, הוא מזהה אותו, ככוח של הזרם של הליברליות. אז הוא אומר, אורתודוקסיה, לאומיות, ליברליות. מעניין. כל כוח מייצג ערך שהוא מאמין בו, דבק בו, ולא מוכן לרוב להכיר בנתינת מקום לערכים האחרים. למה הכוח של האנושיות נקרא בשם ליברליות? כי הכוח הזה אומר שאין שום דבר לא בעם ישראל כעם ייחודי, ואין שום דבר בתרבות של עם ישראל, התורה, שהיא שווה יותר מתרבות של עמים אחרים, וניתן לקחת ערכים מתרבויות אחרות, ולכן אסור להיות קנאים רק לתורה ולמצוות. איפה שתמצא שמתאים לך, לנפש שלך, לאישיות שלך, כך מה שמתאים לך. תהיה ליברלי, כלומר, תן אפשרות של חופשיות. זהו. אז אומר הרב קוק, שלושת הכוחות האלה מופיעים ונאבקים זה בזה. כי כל כוח בא ואומר, אני הכוח האמיתי, אני הכוח החשוב והבלעדי. כוחות אחרים בטלים לעומת הכוח שאני מייצג. אומר לנו הרב קוק, אנחנו חייבים לשנות כיוון. במה אנחנו צריכים לשנות כיוון?
כל כוח כזה, כל ערך כזה נקרא לו, וזה ערך שמתגלה בכוח. אז לכן הוא קורא לו, הוא קורא להם שלושת הכוחות. כי זה ערך שמתגלה בכוח מסוים, שפועל במסגרת העם, בתוך העם, הוא פועל. הוא רוצה להופיע, הוא רוצה לקבוע שהוא קודם לאחרים. אומר הרב קוק, עלינו להגיע למצב שבו כל כוח יכיר בצורך וישתף פעולה עם הערכים האחרים. מה שמכונה הקודש צריך לשתף פעולה עם הערך שנקרא האומה והאנושיות. הוא צריך להכיר בזה שעם ישראל הוא עם. הוא מוגדר ככלל על כל מרכיביו, ולא להסתגר בצורה כיתתית, רק מי שילך לפי שיטתי, הבנתי, הזרם שלי, רק הוא זה ששווה שאני אלחם בשבילו. אותו דבר, הכוח שנקרא הלאומיות צריך להבין את הערך של הקודש. כי אחרת זה יהיה עם שאתה תילחם על זהותו, קיומו והסמלים שלו, בלי מטרה, בלי ייעוד עליון. וכמובן, הלאומיות הזאת צריכה להכיר בערך הכללי של צלם אלוקים שבאדם, ולהבין שבאמת יש ערך כללי לעולם כולו. וכמובן, הכוח השלישי, גם הוא צריך לעשות את אותה עבודה, למרות שהוא מוגדר כליברליות, למרות שהוא דוגל בהבנת הערך של האנושי בכלל בעולם, הוא חייב להבין שיחד עם הערכה הגדולה שיש לנו כלפי כל אדם באשר הוא אדם, זה לא סותר את ההבנה שלנו שיש לנו עם עם זהות ותרבות מיוחדת שהיא היסוד של בכלל ערך נשמתנו וכו'. אנחנו ביחד צריכים בעצם לאסוף את שלושת הכוחות, ולא רק לאסוף אותם, אלא יותר מזה, שכל כוח יסכים להיות כלול ובלול בכוחות האחרים. זה יאזן אותו, זה גם יעצים אותו. כי באותו רגע שכוח אחד מצליח להבין את הכוחות האחרים, הכוחות האחרים יכבדו אותו. אם כוח אחד שולל את הכוחות האחרים, הם לא יכבדו אותו. הם לא יהיו מוכנים להתייחס אליו. לא נהגו כבוד זה בזה. זה מה שיקרה. ואז המלחמה תהיה נוראה. התנגשות אינסופית. כי כל כוח יגיד, אני אראה לכם שאני חזק, שאני הכי חזק. ואתם מבחינתי לא קיימים. ברור שכל כוח אחר, באופן אינסטינקטיבי, הוא לא יהיה מוכן לוותר על זכות הקיום שלו. הוא לא יכול לעשות את זה. מבחינתו, הוא לא יכול לוותר, זה התאבדות. אז אנחנו בעצם צריכים לפתח אצל כל אחד מן הכוחות, הבנת שני הערכים הנוספים שקיימים, שהם קיימים בכלל בעולם, והם קיימים אצלנו בפרט. רבי עקיבא, בישיבה שלו, רצה להגיע למדרגה הזאת. הוא רצה שבישיבה שלו יהיה גם בני ברק וגם צהל. זה מה שהוא רצה.
התלמידים שלו היו לומדים תורה יומם ולילה, והיו יוצאים לקרבות נגד הרומאים, כי הם נלחמו נגד הרוע העולמי, שאז היה בא לידי ביטוי ברומא, שהיו תולים אנשים, באיזה אכזריות הם הרגו את 10 הרוגי מלכות. אתה קורא את התיאורים של איך הרגו 10 הרוגי מלכות, אתה אומר, זה לא יכול להיות. לא יכול להיות. איפה צלם אלוקים שבאדם? איפה זה? המציאו שעשוע של בני אדם שנלחמים נגד חיות טרף שהרעיבו אותן, או 2 גלדיאטורים שנלחמו מול כולם. איפה צלם אלוקים שבאדם? רבי עקיבא אמר, אנחנו חייבים להילחם ברומאים, כי הם מבטלים צלם אלוקים שבאדם. אחרי 2000 שנה, יקומו עוד כאלה שירשו את הרומאים, גם מבחינה היסטורית אגב. אלה שהקימו את אושוויץ, הם היו היורשים של הרומאים. הם ירשו את הממלכה הרומית, אלה שהקימו את אושוויץ. אז רבי עקיבא אומר, חייבים להילחם נגדם, כי הם פועלים נגד צלם אלוקים שבאדם. וצריכים להילחם נגדם כי הם פועלים נגד ישראל כעם, וחייבים להילחם נגדם כי הם פועלים נגד התורה. אז הוא, רבי עקיבא, אמר, אנחנו בישיבה שלנו נחנך את כולם. ובוא, חברים, אם אנחנו נצליח לעשות את זה בישיבה שלנו, ואנחנו נכבד את כל הערכים האלה, ונבין שכל הערכים האלה צריכים להיות כלולים אחד בשני, אתם יודעים מה יקרה? לא נצטרך 2000 שנה של עם ישראל בגלות נוראה במלכות רביעית, מלכות אדום, מלכות רומא. בוא נחסוך מעם ישראל את 2000 שנה האלה. בוא נחסוך מעם ישראל את מעשות הצלב, נחסוך מעם ישראל את האינקוויזיציה, בואו נחסוך מעם ישראל את השואה, בואו נחזור מעם ישראל את הפוגרומים ואת ההתבוללות ואת כל הצרות האלה, כי אני רואה אותם, אומר רבי עקיבא לתלמידים שלו. אני רואה אותם. תדעו לכם, אני רואה את מה שהולך להיות. אמנם אני צוחק על מה שיהיה בסוף, אבל אני גם בוכה על מה שאני רואה שיהיה עד הסוף. ובוא ננסה. והוא רצה לעשות את זה בישיבה שלו. ואומרים לנו חכמים, הוא כמעט הצליח. אבל לא הצליח עד הסוף. הוא השאיר לנו עבודה. לא נהגו כבוד זה בזה. זה הסוד שלא נהגו כבוד זה בזה. אומר לנו הרב קוק, בהמשך הפסקה הזאת שאני הסברתי עכשיו, שיש רק דבר אחד שבאמת יכול לחבר ולרומם את כל הכוחות, להיות מכירים בכוחות האחרים, ולהיות מוכנים, כל כוח יהיה להיות מוכן לשתף פעולה עם הכוחות האחרים. הוא קורא לדבר הזה הקודש העליון. הקודש העליון זה קודש שמכיר כל ערך. זה סוד האחדות העולמית, שאם האחדות העולמית הזאת לא רואה שום סתירה, היא לא רואה סתירה בין הקודש לבין הלאומיות לבין האנושיות, היא יכולה להבין שהקדוש ברוך הוא מלא אהבה, הוא מלא אהבה כלפי כל ערך, ולא צריכים להיות ערכים אקסקלוזיביים. שאם אתה
זה נקרא קודש הקודשים, בדיוק. זה קודש הקודשים, לכן אמר רבי עקיבא, כל השירים קודש, ושיר השירים זה קודש קודשים. זה להיכנס אל קודש הקודשים. כי בקודש הקודשים יש התגלות האחד. השם אחד ושמו אחד. אין סתירה בין העולם הזה והעולם הבא. ולכן יכולים שם להיות על הכפורת את שני הקרובים, איש ואישה. ומתחת ספר תורה יחד עם לוחות הברית. אין סתירה. אין מאבק בין גוף לנשמה. אין. בבית שני הפרידו את הגוף עם הנשמה, אומר רבי עקיבא, בוא נחבר אותם. בוא נחבר חזרה את הגוף והנשמה, את הארץ והשמיים. אין סתירה. יש לנו אהבה מספקת לכולם. ורבי עקיבא הוא שייך לקודש העליון. הוא שייך לקודש הזה שמחבר את כל הכוחות ואת כל הערכים. הוא שייך לזה. והוא הקים ישיבה לקודש העליון. אין שום, סתירה בין הכוחות, בו ההפך, שיהיו כלולים ובלולים, ויגלו את הקודש העליון. והוא צחק כי הוא ראה שבסוף זה מה שיהיה. חכמים, חכמי הסוד, מצאו רמז לרבי עקיבא בסופי תיבות של הפסוק, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. אור רש בסוף זה רבי. זרוע, בסוף עין, עין של עקיבא, לצדיק, קוף, הקוף של רבי עקיבא, ולישרי לב יוד, בסוף, שמחה ה', זה יוצא רבי עקיבא עם ה' בסוף, עם ה', אנחנו נוהגים לכתוב את רבי עקיבא לפי הכינוי ארמי, בארמית, זה א' בסוף, אבל בעברית זה ה' בסוף. זה אחד שמתגלה במציאות, הא' שמתגלה בה', הא' שמתגלה בה', זה הסוד העליון האלוקי שמתגלה במציאות. רבי עקיבא, חכמי הסוד מגלים לנו שהוא היה המדרגה הזאת של אור זרוע לצדיק. זה נשמות שמאירות, לא משאירות שום חושך, הן מסלקות את החושך. שאלו אותי, כאן עכשיו, בזמן השיעור, זו תורה וזו שכרה? האמת, שהשאלה שמישהו עכשיו שאל אותי, זו השאלה שמלאכי השרת שאלו את הקדוש ברוך הוא. מה קרה? מה קרה? מה, איך יכול להיות שרבי עקיבא, שהוא הקודש העליון, זה סופו? הם יודעים מה הייתה התשובה של הקדוש ברוך הוא, שתוק. כלומר, אנחנו באמת לא במדרגה שאנחנו יכולים להבין, אבל האמת היא, שיש פה סוד הגאולה בכלל, וסוד הגאולה הוא קשור למסירות נפש. ככה מופיע בנביא זכריה, פרק י' א', פסוקים י' ב' וי' ג', פסוקים שלא כל כך ברורים, ויש לי אחיין, תלמיד חכם, שהוא אמר לי ש... פירוש מתגלה במלבים על הפסוקים האלה, שאומר הקדוש ברוך הוא ככה, אם יהיו לכם זכויות, אז אני אוכל לגאול אתכם.
ואם לא יהיו לכם מספיק זכויות, אני יודע, אומר הקדוש ברוך הוא, שיש לי קדושים בתוככם, שימסרו את הנפש, והמסירות נפש שלהם, המסירות נפש שלהם, עד כדי לתת את חייהם, זה מה שיעלה את הכלל למדרגה, שיהיו זכאים לגאולה, כי הם נכנסים אל הקודש פנימה. אבל להיכנס אל קודש הקודשים, זה לא יראני האדם וחי. הם מוכנים ללכת עד הסוף ולהיכנס אל הקודש פנימה, ולעלות עם נשמותיהם למעלה, וכדי להעיר משם ולומר, אנחנו מסוגלים לאחד את כל הכוחות ואת כל הערכים, ולהיות אוהבים את הקודש ואת ישראל ואת האדם בכלל, בלי שהערכים האלה יהיו סותרים, כי אנחנו, במסירות נפש שלנו, אהבנו עד הסוף, אהבנו את האדם, אהבנו את העם, ואהבנו את הקדוש ברוך הוא שהוא אחד. ורבי עקיבא, הוא נכנס אל קודש הקודשים, ומי שנכנס אל קודש הקודשים, בעצם נשמתו עולה למעלה, כדי להעצים את הכוחות שלנו למטה, ולהיות מסוגלים לאחד ולחבר את כל הכוחות יחד. אז איך בעצם תהיה גאולתנו? אני חושב שבמקום שננסה לנחש תאריכים וסימנים שהם באמת דברי שווא, כי הם לא מקדמים אותנו בכלום, ולנסות לראות מה יהיו התאריכים והסימנים, אנחנו נתמקד יותר בתיקון שרבי עקיבא רצה לעשות בישיבה שלו. ומהו התיקון שהוא רצה לעשות בישיבה שלו? התיקון שהוא רצה לעשות בישיבה שלו, זה שיכבדו זה את זה. בעזרת השם, נשתדל כל אחד מאיתנו לכבד את כל הערכים ואת כל הכוחות יחד, ולהרגיש שזה בעצם הייעוד שלנו, וככה נקדם את גאולתנו. אמן כן יהי רצון, חג שמח לכולם, להתראות ולהשתמע בטוב. עם ישראל חי. תודה, תודה רבה. חג שמח, חג שמח, תודה.